מספר אחד, שהוא עשה חוג בית צהר בית. שמתי. התחל לספר, עשה חוג בית, והוא הזמין אנשים רחוקים כדי להתחזק. בסדר, אז הוא השאיר אותם על השולחן, עד שהם מתחילים להתארגן, והוא הביא להם אבטיח פרוס, והוא הלך להביא כוס משהו מהמטבח. כשהוא שומע מהחוץ, כשהוא הלך להביא כוס במטבח, הוא שומע שאנשים האלה לא נעים להם. הם אומרים, תשמע, לא נעים לי. הם לא מוכרים על הפתיח הזה, הם לא יודעים. אז אחד אומר, מוכרים על זה בור פרי עץ, למה? זה בפרי. אחד אומר, לא, מוכרים על זה בור פרי אדמה, למה זה גדל באדמה? אחד אומר, לא, אתם לא צודקים, אני אומר לכם, בטוח מוכרים על זה שהכל נהיה בדברו. בטוח. בקיצור, בא אחד עכשיו, חוזר על הבית, הוא נכנס לחדר, שואלים אותו, מה הם מברכים, הוא יודעים שהוא יודע. אני אומר להם, בור פרי אדמה מוכרים על זה. אותו צעיר אומר לו, לא, אני רואה לך שהכל נהיה בדברו, זה עובד, זה עובד ככה. אמר לו, מה? זה לא יודע כלום. אמר, אני הייתי בצבא במלחמת שלום יום הכיפורים. היה סיפור עם מוצא טנקים מצרים התקיפו, ופתאום בכלל זה היה חלש, אחר כך חיים שזה סכנה. המפקיד איבד השתנות, הוא אמר, מי שיודע עכשיו לצעוק איזה ברכה, אנחנו נמצאים בסכנת נפשות, ואני אומר לכם, שמי שיודע משהו, יגיד כי אנחנו לא יודעים אם אנחנו נמצאים פה, חייל יודע, לא יודעים אם אחד אמרו שאמרתי שהכל נהיה בדור. הוא אומר, תגיד. התחיל לצעוק שבואו חתם, לא יודע כלום, בואו חתם, הוא איזה פל, הוא מיד שהוא אמרת ברכה, כל פגז ששמנו, שרף שתי טנקים ביחד. אמרנו להיות הרוגים, אמרנו להיות למות, ושרפנו כל פגז. אומר לכם, איך אתה חולק עליי, זה עובד.